מעשו במי שאין מרוצה בחלקו, והמזכיר שם אדם לגנאי יוזכר גם שמו. אומר פתח השביעי ואומר, הוא אומר דבר שבעצם כולם פה צריכים לדעת. כולם פה צריכים ללמוד אחד על השני, ממי לפחד, אבל בעצם לא רק ממי לפחד, מי אמור לפחד על עצמו. אומרים רבותינו, מעשו במי שאינו מרוצה בחלקו. אדם שלא מרוצה בחלק שלו, צריך למאוס בו, להיזהר ממנו. שיהיה לך נמאס ממנו, שלא יהיה לך כבר כוח אליו, רצון אליו, וגם להיזהר ממנו. הסכנה הכי גדולה, אומרים רבותינו, ממי צריך לפחד ושימאס, ממי להתרחק, ממי להיזהר? יש לנו פה משפט אחד מאוד ברור. מעשו במי? במי שאינו שמח בחלקו. למה? הוא המזכיר שם אדם לגנאי. הוא בסוף זה שיזכיר ממי שהוא מעס לגנאי. אבל בסוף יוזכר גם שמו. רבותיי, יש אנשים, לצערי בדורנו, לא מסתפקים במה שיש להם. אף פעם לא מספיק להם מה שהם מקבלים. אף פעם לא מספיק להם מה שנותנים להם, או מה שיש להם בחיים. יש גבר, יש לו אישה טובה, הוא לא מסתפק בה. הוא תמיד מחפש משהו אחרת חוץ ממנה, או משהו שונה שאין לה. אתם יודעים למי הוא הכי מסוכן? הוא מסוכן לאישה שלו. הוא יבגוד בה, הוא ירמוס אותה, הוא יקלל אותה, הוא ימציא עליה, הוא יהרוס לה את החיים. אבל בעצם למי הוא הרס? יוזכר גם שמו. הוא הרס לעצמו. כי הסביבה יודעת את האמת על אנשים. השקר הוא צף, הוא תמיד מתגלה. והאמת, למרות שהיא קשה וכבדה, בסוף היא תמיד מתגלה. נכון, האמת תהיה נהדרת, אבל הסוף היא תמיד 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 מוזכרת. יש אנשים בדור שלנו שמואסים באנשים סתם ככה. אומרים רבותינו, מעשו במי שאינו שמח בחלקו. אינו מרוצה בחלקו, למה? הוא אף פעם לא מרוצה ממה שהוא מקבל ויש לו. הרי מה זה בחלקו? חלקו זה יש לו חלק. הוא לא מרוצה בחלק שלו. מעשו בו, זהרו ממנו, תעיפו אותו, תרחקו ממנו. למה? כי בסופו של דבר הוא המזכיר שם אדם לגנאי. הוא תמיד מהקינה שלו, מהצרות עין שלו, מזה שלא מסתפק במה שיש לו, הוא בסוף יקנה וידבר על זה שיש לו, והוא מקנה בו. כי הוא לא מסתפק רק בחלק שלו. אבל אתה יודע הבעיה של מי בסוף תהיה? בסוף של זה שמעשו בו. למה? יגלו אותו. בואי נה, למה עזבת? מה הסיבה שלו אתה לא עובד שם יותר? מה קרה? לא, תשמע, היה מישהו שם שעובד בעבודה שלי, מרוויח פי שלוש ממני, פי ארבע. נו, ולמה אתה לא? אומר, לא, למה הוא פי ארבע ואני לא? למה, למה לא? בגלל זה עזבת? כן, לא, הבעלים זבל. סמרטוט רצפה, זה לא, הוא לא גבר, הוא לא גבר. אני מכיר אותו, זה. אומרים רבותינו, תראה, הוא מוציא כבר גנאי, כי הוא לא שמח בחלקו. הוא מוציא גנאי על זה שהוא מקנה בו. בסוף דע לך, כולם יגנו אותו. בסוף יוזכר גם שמו. יגידו זה, אתה יודע למה הוא מדבר? אתה יודע למה? אתה יודע למה הוא נשאר בלי חברים? בלי עבודה? בלי מכרים? בלי שותפים? בלי אישה? בלי הילדים? כי הוא לא שמח בחלק שלו. הוא כל הזמן אומר, תראו את הילדים של אחי. תראו את הילדים של אחי. איזה ילדים אחי הוציא? איזה ילדים אחי קיבל? איזה ילדים לאחי יש? איזה ילדים אחי? איזה ילדים זכה אחי? היא אומרת לי, הרב, הילדים שלי בוכים, אומרים, מה, אנחנו לא בסדר? אמא, עשינו לו לא מספיק? מה, אנחנו לא מכבדים? מה, אנחנו לא אוהבים, אמא? הוא כל הזמן אומר לילדים שלו, אין כמו הילדים של אחי. חונכים, תעודות, אוניברסיטות, מוצלחים, השכלה, ואתם תראו אתכם, טפילים, טמבלים, איזה ילדים. דע לך, הוא מוציא גנאי לילדים שלו. אתה יודע בסוף מי יאבד את הילדים שלו? הוא יאבד אותם, כי הוא זכר גם שמו. למה? כי הוא מאס בחלק שלו. הוא לא אוהב, הוא לא מסתפק בחלק שלו. הילדים שלו ימאסו בו, יבעטו בו. אבא, אתה לא מסתפק בנו? אם אתה לא מסתפק בנו, לא יהיה לך אותנו.